הוא אחד האנשים המוכרים ביותר ברמת אשכול, אב ביולוגי ל9 ילדים ושימש במשך כל חייו כאב רוחני ליותר מ12 כלבים, 11 חתולים, 10 סוסים ועיזה אחת. מה הסיפור של אברהם תמיר? חלפו דבוש נולד בזליטן שבלוב בשנת 1932. העשירי במספר להורים מרדכי וג'וליה. כבר בגיל 8 יצא חלפו אל חייו העצמאיים והחל לתקן אופניים לשם פרנסתו. אדם שקבע הרבה ניסיון בחיים, תרבות מה שנקרא, כל ההתנגדות שלו הייתה עם הרבה ניסיון, ויש לו התכונות טובות שיש לו לב רחב. תמיד היה פעיל ותמיד היה קצת, תמיד היה אקטיבי, מאוד מסבר, היפר-אקטיבי, אפשר להגיד שהוא היה. עד גיל 13 עבד לפרנסתו בעיר זליטן. באותה שנה עלה לתורה וחגג בר מצווש כמיטב המסורת הטריפוליטאי. ומיד לאחר מכן עזב לבדו לעיר האורות, טריפולי. חלפו התגורר בשכונת גליטן ולמד בבית הספר עם וואסינה, לימים אשתו ואם ילדיו. באחד מימי חמישי יצא חלפו אל העיר יחד עם חבריו, פגש בסמטה צרה פעילי אצ"ל שהציעו לו דיל שלא ניתן היה לסרב לו. קרוז של הדקה ה-90 באוניית ארצה מהנמל בטריפולי הישר אל ארץ הקודש עם עוד לא פחות מ-240 טריפוליטאים. לאחר כ5 ימי הפלגה עגנו בנמל חיפה שבפלסטינה, שם הוא חיכה להישלח לקיבוץ, ובינתיים שמו שונה לאברהם. חודשיים לאחר מכן מצא עצמו בקיבוץ נען שבשפלה וניסה לברוח בכל דרך אפשרי. במסעו החוצה משם פגש אנשים שסיפרו לו שוואסינה, שהפכה להיות שושנה, עלתה לארץ עם משפחתה והיא נמצאת במעברה בבית ליד. כשהיה בא אלינו היה לו את ככה הוא מתאר, מפה הוא התחיל הסיפור שלנו. לאחר יומיים של טרמפים ושעות של נחישות הוא מצא את משפחת גניש, הוריה של שושנה, שקיבלו אותו אליהם באהבה. אני זוכר שלכם שהוא היה בצבא, הוא היה חייל, עוד לפני שהתחתנו, אז הלכנו אני ויודה, לי היה תכון רווחה ומעלו, ואמא שלך, ומי לקח אותנו, איזה חייל אחד לקח אותנו עם קומנצר, ללכת לבסיס גבעתי פה, לבקר אותו שם במטבח. ואז אבא כעס שכאילו הוא בא לקח אותנו וזה, והתקיעו אותו שם באפס שלו. ואחרי זה התחתנו, אני זוכר שהיה לו בתמונה עם הכובע צבאי, נכון? לפני שנים חתמו? כן, שהיו בכיר, לא הכירו, איך הכירו אותה? שהיא הייתה חוסקימה, לא הכירו אותה. מי? מהארץ? כן, בטח כן, הוא הכיר אותה בגלל שהיא הייתה חוסקימה שלי, כאילו הייתה באה והוא היה שם, זה היה לא, אני הכיר אותה. מדברים בזה, עד שמצא את אחיו במושב שובה שבצפון הנגב ועבר אליו. כשמלאו לאברהם 16 הוא נשא את שושנה לאישה כדת וכדין. לא הרבה זמן לאחר מכן גויס אברהם לחטיבת גולני, שירת שנה כלוחם, אך את מרבית שירותו העביר במטבח הבסיס ואף הספיק להשתתף בכמעט מחצית ממלחמות ישראל. בכלל הוא היה אוהב בישול, התעתיק שלו הכי טוב זה בישול. וזה גם היה מקצוע שלו בהתחלה, היה בשלן, הוא היה אוהב לבשל. כשהיה בא הביתה היה ככה, מראה לסבתא כמה דברים שהוא יודע לעשות ואיפה הוא מסוגל. עם שחרורו מהצבא קיבל הזוג דבוש דירה בשכונת שיכונים באשקלון, ומיד שינה את שם משפחתו לתמיר. ב-1953 נולד בנם הבכור אריה, ושנה אחר כך הגיחה לעולם בתם הבכורה דליה. אברהם הבין שעליו להפסיק לעשות חלטורות ולמצוא עבודה קבועה. בשנת 1954 התחיל לעבוד בחברת יובל גד לבנייה מטורפת, שם עבד במשך 4 שנים עד שפוטר. עם כספי הפיצויים שקיבל בנה עגלה וקנה סוסה. קרא לנוצה והתחיל לעבוד עבודות פרילנס כעגלון. הובלות, פינוי השפעה וכל מה שהזדמן לעגלתו. דבוש, וואלה, אני זוכרת, הוא היה ככה על העגלון שלו. מסתובב ככה בכל אשקלון, צועק לכולם, הובלות, הסעות, מי צריך הובלה, יודע ככה כאילו, כלומר, מישהו ככה מפנה את הדירה, מפנה את הבית, צריך איזה הובלה קטנה. דבוש תמיד היה עושה את זה, כל הזמן ככה היו רואים אותו לעגלון,
עם הסוס ככה, דיו, ככה נוסע עם הסוס. בינתיים כבר היה אב ל5. לאחר כ5 שנות עצמאות כעגלון עזב עם בני משפחתו את ביתם שבשיכונים לבית בשכונת רמת אשכול. למה הם עברו פתאום להתצאת יום אחד אני באה בבית ספר ואמרו לי ההורים שלך מה, לא אמרו לך שהם עוברים ביחד? לא, נראה לי זה היה הבית שלו. מאוד נודעת. גרנו שתי הדירות למטה, היו שלנו, ובספסת יושבת. ואתה שכן מעלינו. ואז הולכת למודים. והמודים, בתוך הגינה, זה האבא שלי לא אהב את זה. ואמא שלי רצה לחושך בעיניים. אבל אמא שלי לא רצתה לעבור, לאבא שלי. עם שדרוג הבית השתדרג גם אברהם ועבר מעגלה עם סוסה לטרקטור. כמו כל הפעמים הלכתי לפרדס להביא ילד. היו לנו פרות, סוסים, פרטים, כזים, דברים. שומעת? כתבתי, מילאתי, למדתי אותה עד הסוף, וזה פתאום הפרידה שקעה רבות. נכנסו לה הרגליים לתוך הבוק. עכשיו אבא שלי אמר לי כל הזמן, אל תעשה כלום כשאתה רואה מצב כזה, תן לה היא לבד, אל תשגע, היא תצא לבד. בסדר, אז עכשיו כשקצרתי, האוטו הייתה צרחה של בחורה, שכאילו רצחו אותה. איך שאני מסתכל ככה שמאלה ימינה, אני רואה את הפרידה, עם העגלה, שלפה את עצמה, לא יודע, אפילו כנראה בחדה יותר ממני. עוד לא ראיתי אותה בחיים ככה דורכת, ממש טסה כמו סוס מרוצים. הגעתי הביתה, הייתה כבר שמה לפני. כמו גולה, על התקמרות. פרידה, תקפילת 3 טון, נוצה. הצרחה, אני אומר לה, צעקה, זה את הפרקט. צרחה, כמו בסרטים, צעקה, מה זה צעקה? אולי זה הייתה גולה. במשך 8 שנים עשה עבודות חקלאות והביא עוד 4 ילדים לעולם. האחרון שבהם ג'ימי, צורי. בתחילת שנות ה-70 זנח את הטרקטור ונכנס לעבוד במפעל אשות אשקלון. שם עבד כ10 שנים, במהלכן הספיק לרשום 2 פטנטים על מכשירים מהפכניים לשימון מכונות המפעל, ולא, הוא לא מיליונר, אבל הוא קיבל תעודת הוקרה. בפק. לא מתסכמת, אבל שאלה. הם עלו על זה, עשו פטנט שלהם, באו עשו לו תלקט, עשו לו שעות מתנה ו300 שקל מתנה. בינתיים אברהם כבר הופך לסבא צעיר ומתחיל ליהנות מהנכדים שהביאו לו 3 ילדיו הגדולים. הוא יוצא לפנסיה, אילנה בתו הרביעית מתחתנת גם היא, ושאר ילדיו מתחילים לעזוב את הבית אל חייהם העצמאיים. חלקם אף מעתיקים את חייהם אל הגלות ומקימים משפחה לתפארת. בימים החופשיים מקדיש אברהם לעיסוקים האהובים עליו, ביניהם התשוקה הגדולה ביותר שלו, קנייה ומכירת אנטיקות בשווקים. דבוש. דבוש, הוא מכיר אותי טוב. השנים חולפות, הבית מתמלא חתנים, נכדים, פריטים עתיקים ובעלי חיים מכל הסוגים. הזמן עושה את שלו ואברהם נאלץ להקדיש את רוב זמנו לשושנה אשתו. עם השנים הוא גם מצרף את סימה לחיק משפחתו. הרבה אנשים, הרבה נתיבים, נעימים, אתם יודעת, אתם 5. כמה נכדים? 25. ולמרות הקושי לאורך הדרך, חי באושר ומודה כל יום על מי שהוא ועל מה שהוא. אפשר עם הזמן ועם אלוהים ועם כל בן אדם. לתת, לקות, לאכול טוב, לשתות טוב, ליהנות מהחיים, לא לחשוב על כלום, לא לשמור את הסגולה, ואת לרחת כמוך טוב בתהילים. זה הכל.